בחורים יקרים, בחורות יקרות, אוהבי תורה, אוהבי השם יתברך, אנא מכם בכל לשון של בקשה, תמחקו את הפייסבוק, תמחקו את האינסטגרם, או איך שקוראים לזה. אני אישית הייתי שלפני איזה שנתיים בערך, התחלתי לדבר את הרבים בפייסבוק, וראיתי שיש מלא תמונות של בנות דתיות, בנות אפילו ששמות מאוד בצניעות, אבל למה בכלל הן עושות שם? וכי מותר תמונה צנועה של בחורה לשים במקומות כאלה שכולם יראו אותם? שמירת העיניים מצווה עלינו גם בפני נשים צנועות. גם תמונות צנועות אסור לפרסם. אסור לנו הגברים להסתכל גם על נשים צנועות ברחוב. ודאי שזה מכשול גדול מאוד, ואני מבקש בכל לשון של בקשה, אני שם לכם את הכישורים מתחת לסרטון הזה. קישור למחוק את הפייסבוק, שתוך 14 יום צריך לא להיכנס אליו בכלל כדי שהחשבון יימחק, לא להיכנס לחשבון לפחות 14 יום כדי שימחק, וגם למחיקת האינסטגרם. תודה רבה, וכל מי שימחק, אני הקטן שמזכה את עם ישראל, מקרב אותו לשם יתברך ולומד תורה, מברך את כל מי שימחק את הפייסבוק והאינסטגרם, גם אם אין לו שם תמונות, וגם הוא חשב שזה בשביל זיכוי הרבים ולקרב את האנשים מבחוץ, לא יעשה את זה, אין לזה שום היתר לזכות הרבים במקומות הללו. אני מבקש מכם, תמחקו את זה, ואני מברך את כל מי שימחק לטובה וברכה, ושכל ברכות התורה והגמרא והזוהר הקדוש יקוימו על ראשכם, וכל מי שצריך זיווגים מגונים שיזכה, וכל מי שמחכה לזרע קודש לקיימה שיזכה, וזכות אברהם, יצחק ויעקב, אמותינו קדושות, שרה, רבקה, רחל, לאה, אסתר, תגן עליכם ועל כל בני ביתכם, שנזכה לעשות תשובה שלמה ובאהבה. אמן כן יהי רצון. יהיה שכרכם שלם.